שזה לטובת התודעה. איזה פרופורציה? זאת אומרת, למה המנגנון של הבן אדם הוא לא כזה שהשקט הוא זה שהוא הדומיננטי? הוא הדומיננטי. הוא הדומיננטי כי המחשבה מולבשת על השקט. אז מה יותר דומיננטי, השקט או ההלבשה? מה יותר דומיננטי, המסך או הסרט? אין סרט, לא יכול להתקיים בלי מסך, אז מה יותר דומיננטי? רק זה לא נראה, לא נגלה, כי ההרגל הוא להתמקד על הסרט ולא על המסך, זה הכל. השקט הוא, את רק חווה את עצמך כל הזמן. לעולם את לא חווה שום דבר מעצמך. רק התודעה שכחה את זה, ואז היא מדמיינת שהיא זה עצמך, והיא גם גוף פיזי, אז היא בעצם אומרת, אני חווה את עצמי כישות נפרדת, ולא את עצמי. ואת אומרת, זה אני. זה אני. זה כמו לשאול, מתי הדג יחווה את המים באוקיינוס? ומה יהיה, מתי זה האוקיינוס יהיה יותר דומיננטי? התודעה זה הדג. את כבר האוקיינוס. ומה יותר דומיננטי? המים של האוקיינוס או הדג? וגם אם יש מלא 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 דגים, מלא להקות ומלא דגים, מה יותר דומיננטי? המים, הים או הדגים? זה אותו דבר. יש לי בעיה עם הדוגמה של המסך, אני יותר מעניין אותי הסרטים מהמסך. נראה לי משמן, להסתכל על המסך, כמו להסתכל על הטלוויזיה, לא דלוקה, כמה זמן אפשר. זה דוגמה. זה דוגמה, נכון, אבל זה דוגמה שהרבה משתמשים ב... בגלל זה בזה מושיבים את התודעה מול קיר לבן. בשביל שהיא תסתכל מספיק התודעה החוצה, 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 היא תראה שאין שם כלום, אז היא תתבונן על עצמה והיא תראה שהיא כלום, ואז היא תנוח בתוך עצמך שזה הדבר היחידי שהוא ממשי. ואז בטח הסרט לא מעניין. זה בדיוק, בדיוק התהליך שלה לחזור חזרה לעצמך. אז מנקודת המבט של התודעה, הסרטים זה מה שמעניין אותה, כי היא סרט בעצמה. היא הסרט. ומה זה אומר שאין שם כלום? ומה? בסרט. הוא לא אמיתי. מה יכול להיות שם? מה היה, איזה חלומות שהיו לך, בטח מלא חלומות. מכל החלומות שהיו, מה היה שם? ברור שזה שהחלום מתחיל ונגמר, זה כבר אומר שהוא לא אמיתי. אוקיי, תלכי לחוויה שלך. מה השג מכל החלומות שהיו לך עד היום? את הרגוש, את הדרמה. מהחלומות? בלילה? מהחלומות בלילה. מה השג? כלום. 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 אותו דבר במצב אירות. כל החלום הזה. גם ריגוש ודרמה, יש בחלומות, יש בסרטים חלומות. ואז היא תורה. זהו, אין כלום. אוקיי. אז מה השג? גם במציאות אין לא משיגה כלום. בסדר. אז זה עונה על התשובה. אין כלום. אין כלום בחלום. כי הוא לא אמיתי. אין שם כלום. זה לא ממשי. אז להכי קל לתודעה, לכל מההתחלה, ללכת ל... נקודת ייחוס מחלום בלילה למצב בהירות. זה ייתן לה המון בהירות לגבי החלום במצב בהירות. לא סתם משתמשים בשלושת המצבים האלה. זה כלי. כי יש דברים שהתודעה מהנקודת מבט שלה לא יכולה לתפוס. היא לא יכולה לתפוס כשהיא לא קיימת, כשאין מחשבה. אז רק שינה עמוקה, בהיר. מצב עילפון, בהיר. במצב שחווים שהתודעה שוקעת בתוך עצמכם, אז גם יש את החוויה של עצמכם, ואז כי יוצאת זה בהיר. בדיוק כמו משינה עמוקה וכמו עילפון. ולהשתמש בשלושת המצבים האלה. עוד פעם, אתה יכול לחזור שנייה? אני לא...
על מה? מצב עירות, זה אומר חמשת החושים פתוחים ותופסים את החפצים של העולם. מצב חלום, חמשת החושים סגורים ואז יש רק חלומות. מצב שינה עמוקה זה ללא חלומות, זה מצב שבעצם אין מחשבות וגם אין חפצים של העולם. ואז מישהו יגיד, רגע, העולם ממשיך להתקיים, רק זה לא החוויה שלהם. רק כשהמחשבה מופיעה אצלהם, העולם מתחיל בשבילה. או בחלום, אז מתחיל עולם מופשט, ושחמשת החושים נפתחים, זה אומר, הם התעוררו מהחלום, בעצם העולם, עוד עולם מתחיל. נכון? יש עולם של חלום, יש עולם שבמצב עירות. במצב חלום איבדתי את העולם הגשמי. אין לי בעיה, אני לא דואג לעבור דירה, לא לעבור דירה, איזה החלטות אני צריכה לעשות, איזה עבודה. אני לא נרדמת, אבל. לשמור. ובמצב עירות, בעצם החלום הוא לא אמיתי. ובמצב שינה עמוקה, שניהם לא קיימים. לא מצב חלום ולא מצב עירות. ופחד זה דבר אמיתי? אז אני לא אשם. אז אומרים לתודעה, אל תשאלי. לא, אל תשאלי. לא, אל תשאלי. לא כדאי לך לשאלי. עדיף שלא תשאלי. לא נוכל לישון כל הלילה. נראה שאת עוד לא מוערת, מה יקרה? אין לי פרטנזיות רגע. יש לי שאלה. אל תשאלי. So now, yeah. That's so neat.